הם מכירים אותך? זה פחד שיהיה מי שיכיר אותי. אבל הם לא יכירו אותך, הוא ידבר איתך. זה עוד יותר גרוע. למה? כאילו, אני גם לא רוצה שיפנו אליי. תוציא, אתה תוציא החוצה. אתה מבין? אתה לא גם לא רוצה שיפנו אליך. נו, נו, אמרת שאתה לא מרגיש לא בנוח כי לא מדברים איתך. אז הנה, אפילו אם לך מישהו מכיר אותך, ידבר איתך, לא, אני לא רוצה שיפנה אליי. כי זה מביך אותי שמישהו... אתה יודע מה אתה לא אומר? אלא אם מישהי... פייפייה תפנה אליי, ואז אני רוצה שכן, שכולם יראו שהיא מדברת איתי. אם... אני לא יודע ש... אתה תוציא, אתה תוציא. אתה לא מוכן לקבל את זה שאתה לבד. אתה חושב שזה שאתה לבד, זה הופך אותך ליצור נוראי, שלא ראוי להיות בחברה, שלא שווה, שלא איכותי, וכולי וכולי. ואתה מסתובב עם המחשבה הזאת, ואתה מפחד ללכת ברחוב, שאנשים לא יחשבו את המחשבה הזאת עליך. זאת האמת. כן. מה האמת? זה לא בגלל שאתה לא יודע מה לעשות, כי אין מה לדעת מה לעשות. מקסימום אגיד לך, אל תשים עליהם על הכיסא. אין, זה לא מורכב, אתה לא טס בחלל, אתה בסך הכל הולך לשמוע מוזיקה, מה יכול להיות? אתה פשוט נחרד מהמחשבה שאומרת לך בראש, אני לא טוב בגלל שמשהו, ולכן אתה כל כך נחרד מזה, שכשאתה רואה מולך בן אדם, אתה אומר, ואם הוא חושב את זה עליי? ולכן כשאתה עם אנשים אחרים, שכן נחמדים אליך, אתה אומר, וואלה, מקבלים אותי איך שאני. אז אני לא יכול להרגיש שאתה נורמלי. נכון. ואם אתה... ואז יש לך את האנרגיה, כי אתה אומר, וואלה, מה, אני נורמלי באמת? נכון. מה, הם לא חושבים שאני... כאילו, מה? אתה זוכר מה אמרתי לך בפעם הראשונה, הראשונה? מה אמרתי לך בפעם הראשונה, אתה זוכר? כן, ותדעתי חסרונות שלי. אתה מבין שאנחנו חוזרים בדיוק עוד הנקודה? אתה מבין את זה? היית שאתה חזרנו בדיוק עוד הנקודה? יופי. מה אתה אומר? רגע, מה הבנת קודם כל? מה אתה מבין? לגבי החסרונות או לגבי מה שאמרנו? לא, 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 לגבי מה שאמרנו קודם. שאני נחרד מהמחשבה ש... אתה לא היחיד אליך אגב, אני אומר לך, אני הכרתי עוד אנשים כמוך שעברו משהו את הטיפול, ועכשיו הם יכולים ללכת לים לבד, לרקוד לבד, הכל יכולים לעשות לבד, וגם מכירים, אבל גם יכולים ללכת לבד. זה בראש שלך, אתה תופס את עצמך כמשהו דפוק. נכון. מה, מה האמת? לא, תגיד, דבר, תפתח את זה. בראש שלי אני תופס את עצמי כמשהו דפוק. מה האמת? אני לא יודע מה האמת. לא, לא מה האמת, תפתח את זה קצת, תסביר. זה פשוט נכון, אני התחלתי מהמקום הזה, אתה מבין? אני התחלתי להגיד לך שאני חושב ש... מה האמת? אתה דפוק? יש שלוש אפשרויות, כן, לא, לא יודע. או גם וגם. גם וגם. אבל... גם וגם, לא משנה. אתה רוצה להכיר מישהי? כן. אוקיי. רוצה להיות לבד? לא. אוקיי. בשביל זה אתה צריך לצאת? כן. האם אתה חושב שאתה יכול לצאת? לבד? תראה, אתה צריך לצאת לבד. יכול. לא, יכול מבחינה נפשית. לא. עכשיו תקשיב, אם אתה היית... עכשיו, אם לא תצא, האם אתה חושב שאתה יכול להכיר מישהי? כן. אוקיי, איך? איך? שיכירו לך מישהי. שיכירו לי, שהיא תעבור לגור לידי, שדרך האינטרנט. שהשם יודע מה. שאלוהים יביא אותה בשליחת כיסה שתדפוק לי בדלת. עכשיו יש לי שאלה, עכשיו יש לי שאלה. כשאתה חושב על האופציה שתכיר מישהי, האם אתה חושב רק על האופציות של, של השכנה שלך, או שאתה עובר, או שאתה חושב גם על האופציות שאתה תצא ותכיר מישהי? אני חושב על האופציות שאני אצא ואני אכיר מישהי ואני... זאת אומרת שאתה משקר. זה בסדר לך שאני אומר לך את זה? לגמרי. אתה משקר, אני אומר לך במה? כי אם אתה באמת היית בטוח שאתה לא יכול לצאת לבד, אז לא, היית אומר שאתה חושב על האופציה הזאת. נכון. מה נכון? משהו פה אתה משקר. תראה, אתה אומר שאתה חושב שאתה רוצה אותי עם בחורה, אבל אוקיי, מקובל. עכשיו, אתה אומר שאתה חושב שאולי תכיר מישהי בביתה שליחת פיצה, בסדר? זה השכנה, אמא של הדודה, בסדר? אבל אתה אומר שאתה לפעמים
מדמיין את עצמך, הולך לאיזה מקום, וכן מגיע מישהי באותו מקום. אני לא רק מדמיין, יש לי התנסויות בעבר שמוכיחות את זה. לא, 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 לא עבר בהווה, כי העבר מת. בהווה אין לי התנסויות. לא, לא התנסויות. האם אתה מסוגל לשבת בבית ולדמיין את עצמך, יוצא לאיזה, לג'ם סשן הזה, מכיר שם מישהי, אתה מסוגל לדמיין את זה? כן. זאת אומרת שאתה לא באמת בטוח שאתה לא יכול לעשות את זה. נכון. מתי הפעם האחרונה שישבת בבית? תראי שאלה, אתה רואה את הקיר הזה? לא. את זה, אתה רואה אותו? האם אתה מסוגל לדמיין את עצמך עבודו דקו? ככה, לא, איזה איזה, אתה באמת יכול, איך אתה יכול לעבור דקו? לא, אני מסוגל לדמיין את זה. איך אתה, אבל לא, את הגוף הזה, לא גוף אחר. מסוגל לדמיין, אני... איך אתה יכול לדמיין? אי אפשר לדמיין. אין אפשרות, כי אתה לא חושב שזה אפשרי. כמו אקסמן. הגוף הזה, אתה יכול לדמיין אותו נכנס דרך קיר? נו, אני יודע שזה לא אפשרי. יש לי שאלה. אנחנו בתוך בניין, נכון? כן. האם אתה...